איתי הבן שלי רוכב על אופניים, בדיוק כמו שלימדתי אותו. האמת? ממש מפחיד אותי לגלות. אין לנו שמץ של מושג מה, אבל אני חושבת שזה הולך להיות מעניין. כל האופניים, נו. כל האופניים. למה למדרכה? אני אמרתי לו שלא ירכב על המדרכה. תסתכל מה הוא עושה. הוא עושה לזה סוף היום. אוי ואבוי לי. אומייגאד. אמא נכנס פה. ממש. איך הוא נוסע ככה? ככה הדרכת אותה? לחלוטין לא. עם הפלאפון, כאילו אין מחר. בסוף היום. תסתכל מה הוא עושה. ילד משוגע. הוא היה יכול ללכת. אתם חושבים שהדברים הולכים להשתנות מעכשיו? בטח שהולך להשתנות, כי לא יהיה אופניים. היא רותחת עליך, פשוט רותחת עליך, עליך ולבן שלך. תראה איזה חוסר אחריות, עוד שנייה הוא היה מת לי הילד. אני כל כך ציפיתי שאני אראה פה משהו אחר וחיובי עם הילד, ובאנו לכאן ואנחנו רואים משהו אחר לגמרי. אני מאוד מאוכזב. אני לא ידעתי שהבן שלי ככה ינהג באופניים. אני אומר לך את האמת, עם הרכב שנסע מולו מסתכל בטלפון, או טיפה לא שם לב, הוא מעיף אותו. ואז אני יושב פה כאב שכול.